תראה, אנחנו חושבים שאם אנחנו נחסל כמה שיותר מחבלים ונהרוס בתים, אז ניצחנו. הם לא הופסו במלחמה מבחינתם, הם ניצחו. כי הם הצליחו להוריד את ישראל על הברכיים, הם הצליחו להחתים אותה על הסכם שחרור של כל המחבלים שלהם מהכלא, הם הצליחו להוריד את ישראל, לסגת ממקומות שהם רצו שהם יסגו. יש אנשים שאומרים, אתה יודע, כותבים לי בתגובות, לפעמים אנשים, מה זה משנה, העיקר שהחטופים יחזרו. אז אני אומרת, אוקיי, נכון, אתם צודקים. אבל זה שאנחנו לא הצלחנו לעשות הרתעה, לא הצלחנו לצרוב בהם את התחושה שלא כדאי להתעסק איתנו, הם רק יחכו לפעם הבאה שהם יתעסקו איתנו. כמו שאמרתי קודם בפוסט שכתבתי בזמנו, שאם אתה לא זאב, אין לם תקון דאב, יקלו כדיאב, יאכלו אותך זאבים. שלום עידית בר. שלום, שלום. אז אומרים לי לאחרונה שאני לא מספיק מציג את האורחים שלי, אז אני אתן לך להציג את עצמך. יש לך פודקאסט שנקרא בינת חלל, ואת תמשיכי מפה. אתה בין היחידים שידעו לבטא את השם של הפודקאסט שלי. טוב, ככה זה כשמקשיבים. יפה, בראבו עלק, כמו שאומרים בערבית, נכון? בינת חלל על נשים ואנשים במזרח התיכון. זה פודקאסט שלי עם אביעד אהרוני, אנחנו מדברים בינינו ובעיקר נכנסים אחד לדברי השני, סתם לא, אנחנו באמת מדברים על נושאים שמאוד מעניינים, לדעתי, אחרת לא היה לי פודקאסט. זהו, אני חוקרת מרצה על החברה והתרבות הערבית, ואני חייבת להגיד שמאז 7 באוקטובר, כי התחלתי לעלות לתקשורת הערבית הבינלאומית, ל-BBC ולכל הרשתות האחרות, ולהתעמת איתם, אז זה הגיע לכך שגם התחילו לראיין אותי בארץ. אז יש אנשים שקוראים לי אשת תקשורת, אז אני לא חושבת שאני אשת תקשורת, אני עוד לא מגישה תוכניות, אבל אני בהחלט נמצאת די הרבה בתקשורת הישראלית, וגם בתקשורת הערבית, כשהם לא מחרימים אותי. איומי רצח וכאלה? ברור, ברור. תראה, קודם כל על הפוסטים שלי, הטוויטר שלי מיועד לציבור הערבי, אוקיי? הוא רק לעולם הערבי, ושם אני חוטפת, אני לא אגיד כמה, לא סופרת, אבל המון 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 כללות, המון איומים, עושים לי כל מיני ממים כאלה, כלומר, לוקחים את הפרצוף שלי ומוסיפים לי כל מיני אוזניים של קוף, אף של חזיר, כל מיני דברים כאלה. טוב, כי את יהודיה. פרובלי כן, וגם היה אחד שממש איים עליי, שהוא יודע איפה אני גרה, והוא יבוא לאנוס אותי, משהו כזה, ולרצוח אותי, ואז דיווחתי. אני לא תמיד מדווחת, כי מקללים אותי 300 אנשים ביום, אז אני לא יכולה לדווח על כל אחד. אז דיווחתי, וגם קוראים לבחור הזה 7 באוקטובר, כלומר, השם שלו זה 7 באוקטובר, כלומר, אנחנו רואים כמה הוא אוהב את ישראל, ודיווחתי, וכמובן קיבלתי כרגיל מטוויטר את התשובה הרגילה, שהוא לא עשה שום דבר שחורג מהכללים, והכל בסדר. אז בסדר, הבנתי כבר שאין לי טעם לי. טוויטר לא השתנתה מאז הרכישה של מאסק? לא שאני ראיתי בדיווחים שלי, זה הכל נשאר אותו דבר, הם לא מתייחסים לאיומים על חיי, שיש לי הרבה. למזלי, רוב האיומים, לדעתי, הם מחול, כלומר, הם ממצרים, אני רואה הרבה מצרים, ירדנים שמאיימים עליי. היה ירדני אחד שכתב לי שאני, זה עוד היה הרבה לפני 7 באוקטובר, שאני מסוכנת יותר מחייל. מכיוון שאני מבינה ערבית ואני יודעת מה הם אומרים, אז... זה כנראה נכון. אז יש בזה משהו, האמת. כן, אין ספק שכשאתה יודע את השפה ואתה מבין מה הם אומרים, אז אתה מגלה לפעמים את הכוונות, ואתה יכול... לא, אי אפשר, אני קוראת לזה, אי אפשר לערבב אותך, כן? אי אפשר לצחוק עליך, כמו שצוחקים על הרבה אנשים אחרים, ובעצם די גורמים להם בלוחמה פסיכולוגית ובשאר כל מיני טכניקות שהם טובים בהם, כן, די מצליחים לערבב לנו את התודעה, ולהנדס לנו את התודעה, ואותי קצת פחות, שוב, אני לא אגיד שאני חסינה, כן, לא להגזים, אבל בהחלט זה שאני יודעת את השפה, ואת התרבות, ואת המניפולציות, ואת כל הלוחמה הפסיכולוגית שלהם, אז אני מרגישה קצת יותר מוגנת, כי אני ישר חושבת בצד שלהם, כלומר, אני ישר חושבת מה הם רוצים להשיג בזה, וזה נותן לי תובנות לא רעות על החברה והתרבות. איך החיים שלך השתנו מאז 7 לאוקטובר, ואיך ההסתכלות שלך על החברה הישראלית ועל ההבנה של העולם הערבי השתנתה מאז 7 לאוקטובר? בוודאי שהשתנתה. למרות שה7 באוקטובר לא היה בשביל הפתעה באכזריות שלו, היה בשביל הפתעה בתאריך שלו, אבל לא ידעתי שזה יהיה ב7 באוקטובר. אבל אני חושבת שמה שקרה בחברה הישראלית זה שבהתחלה הייתה הזדהות מאוד גדולה, כלומר, הייתה אחדות מאוד גדולה, אחדות דעים, ועוד, אז אני זוכרת שגם כתבתי פוסטים, כתבתי בזמנו פודקאסט, לא, פוסט, סליחה, שבגללו גם הזמינו אותי להרבה פודקאסטים,
והרשיתי לעצמי, כלומר, לומר דברים, ולספר את הדברים שאני יודעת על התרבות של חמאס. את זוכרת איך הוא מתחיל הפוסט הזה? שסתם אני נמצא אותו לפעמים אותו בקישור? בטח. קראתי לו לעולם לא לנצח, שהוא היה, אני חושבת שזה, וגם כתבתי שזה, אני חושבת שזה הפוסט הכי חזק שכתבתי בחיים. הוא באמת היה פוסט מאוד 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 חזק. כי בו בעצם כתבתי למה אנחנו לא יכולים לנצח כל עוד אנחנו שבויים באותה, המילה קונספציה כבר תפוסה, אבל כן, זה הפרדיגמה הזאת שאנחנו שבויים בה. ואמרתי בזמנו שלעולם לא לנצח. אז רגע, אני רוצה, לטובת המאזינים, יש מי שצופה בנו ביוטיוב, יש מי שזה, זה נמצא בתוך, איך זה נקרא? עידית בר, אסלאם וערבית. עם עידית, זה חרוז כזה. אוקיי, והפוסט נקרא לעולם לא לנצח, מ-22 לאוקטובר 23. כן. אני מצטט, לעולם לא לנצח, זהו, נפל לי האסימון, לעולם לא לנצח. אם נמשיך לדבוק בקונספציות המערביות, כשאנחנו בלב ליבו של הג'ונגל המזרח תיכוני. שתי מילים על הסיוע ההומניטרי ובערבית, מסעדת אנסניה. מוסעדה אנסניה, כן. כן, ניסיתי לקרוא את התרגום פה, הניקוד מאוד קטן, והערבית אני לא קורא. חמאס זה לא רק המנהיגים שיושבים להם בקטר, חמאס זה לא רק המחבלים הנקראים לוחמים שיושבים להם בעזה וביוש, חמאס זאת אידיאולוגיה רצחנית, אידיאולוגיה דתית קיצונית של האחים המוסלמים, שכל העזתים ינקו אותם מגיל 0. הם מחלקים סוכריות כשרוצחים אותנו, כי אנחנו כופרים. אין להם טיפת חמלה על תינוקות קטועי ראש, שנשרפו יחד עם הוריהם, על זקנות בנות 80 שנחטפו, על ניצולות שואה. הם צהלו גם כשנפלו בנייני תאומים ב-11 לספטמבר, כי נהרגו כופרים אמריקאים. ואנחנו, רחמנים בני רחמנים, גדלנו על ברכי החמלה והעזרה לזולת, ואהבת לרעך כמוך. ליבנו נחמץ כאשר פוגעים באזרחים בלתי מעורבים, ואנחנו פריירים. כי אנחנו לא מבינים, בערבית, מצרית, קוראים לפרייר טרטור. מה אנחנו לא מבינים? שרוב תושבי עזה הם בעצם חמאסניקים, גם אם הם תומכים מבחוץ בחמאס ומעלים את פעולותיו ההירואיות. וכן, הם גם בחרו בחמאס בבחירות דמוקרטיות. כן, וואו, זה פוסט ארוך. רק אם נבין שכדי לשרוד אנחנו חייבים להשיל מעל עצמנו את אותן הקונספציות שכובלות את ידינו שוב ושוב, גם אם אנחנו נראים ממש טוב בעיני העולם הנאור, שדאג לנו כל כך בתקופת השואה. הם ישוב... דאג לנו זה היה במרכאות, היה צריך להגיד את זה. את מכיר פרשנות של הפוסט שלך עוד רגע. הם ישובו והתבחו בנו ברעננה, בתל אביב, במודיעין, כל למט שיוכלו. והם כבר יכלו. ראינו במו עינינו, סבנו ממראות הזוועה. לא עוד. בתרבוטיפ, תספרי על זה עוד מעט, כתבתי לכם את הפתגם הערבי, אלה לי מה ביקון ביאקולה, כן, אילימה הדיאב. כן. מי שאינו זאב, טורפים אותו הזאבים. אילימה ביקון דיאב ביאקלו דיאב. מי שהוא לא זאב, יאכלו אותו הזאבים, וזה נכון. עד שלא יחזירו לנו את כל החטופים ויהפכו את עזה לאזור מפורז, נסיר את הכפפות, לא טיפת חשמל, לא טיפת מים, לא דלק ולא דשן, לא רחמים ולא הקש בגג. לא שום עזרה הומניטרית. שום משאית עם עזרה רפואית, או שיש בתוכה נשק, איך נדע? ואפילו לא טנדר. לא אשכח את דבריה הכואבים של הילדה ניצולת הפוגרום, שרצחו את אחותה הגדולה וחטפו את אביה. היא זעקה, לנו לא נתנו מסדרון הומניטרי, ופרצה בזוכי קורע לב. הגיע הזמן שארגון חמאס ואדוניו האיראנים יבינו שלא כדאי להם להתעסק איתנו יותר לעולם. כי אנחנו לא נחמדים, כי אנחנו אכזרים כשמתאכזרים אלינו. אחרת לא ננצח לעולם. ולא נוכל לחיות כאן בשלום ובביטחון, יהודים וערבים, כי כולנו ביניהם כופרים, שאין להם זכות קיום. אם נמשיך בהתנהגותנו האירופאית המנומסת, לא ננצח לעולם את הנאצים החדשים. אני כבר התעוררתי והחלפתי דיסקט, ואתם? תפנימו את זה היטב היטב, והגיע הזמן שצמרת הצבא והמדינה יפנימו זאת, אם הם באמת רוצים שננצח. או שוב, הם מוכרים לנו או שהם שוב מוכרים לנו לוקשים שחמאס מורתע. זהו, אנחנו כבר לא פריירים. תרתיר. מוזמנים להעתיק ולשתף את כל מי שתרצו. כן, אבל אחרי זה כתבתי... כן, אחר כך כתבת חלק ב', את חלק ב' אני לא אקריא, אבל זה מובן, אני חושב. כתבתי גם ראשי תיבות מ"כ"ה, מכה או מכה, והסברתי שאלה בעצם שלושת הדברים שאם נעשה אותם כן ננצח, אבל כמובן שלא עשינו אותם, אז תראה, הפוסט הזה מאוד רלוונטי גם היום. לצערי הרב, היום הוא נשמע פחות טוב, כי כבר, איך אומרים, התגלעו בינינו חילוקי דעות, ואנחנו כבר לא... מדברים על מים, על גנרטורים, על דשן, הכל כבר הולך, אפילו בשר נכנס תוך עזה. כן, נותנים להם חשמל וכו' וכו' וכו', זה לא פשוט. אני
שוב, אני חושבת שבזמנו יכולתי לכתוב את הפוסט הזה, היום הייתי חושבת 10 פעמים, הייתי כותבת את הפוסט הזה, כי דברים השתנו, לא מחקת אותו. לא מחקתי אותו, אני גם לא מחק אותו, לעולם. לא מחק אותו, גם אם מישהו ינופף על זה ויגיד לי כל מיני דברים. אתה יודע, כבר אומרים לי, אנשים כותבים לי בתגובות לפוסטים שלי, כל מיני דברים, או שאת שמאלנית, או שאת ימנית, או שאת, כל מיני דברים, בסדר. כלומר, זכותם לומר לי מה שהם חושבים, וזה בסדר. שזה יש סושיאל מדיה, שזה יש רשתות חברתיות. אז בהחלט אנשים אומרים, אבל אני מרגישה שאנשים כן השתנו, אני חושבת שלרעה. כלומר, האחדות קודם כל התרופפה ממש. יש חילוקי דעות שגורמים לנו לממש ריבים ושנאה הדדית, שזה הכי מטריף אותי. אני לעולם לא אתווכח עם אדם בסושיאל מדיה, כי אני חושבת שפשוט אין טעם. אין טעם, אם מישהו הוא בקט שלו, או לדעתי זה קטות, כלומר, אם הוא ביבי או לא רק ביבי, לא משנה, זה שתי קטות שרבות זו עם זו. אז אף אחד לא יצליח לשכנע זה את זה. אז אין טעם. ולכן גם אני לא נכנסת לפוליטיקה, מכיוון שאני לא בקיאה בפוליטיקה הישראלית. תנו לי לעסוק בעולם הערבי, זה מצחיק, תמיד שקוראים לי במשפחה, לפעמים רוצים להראות לי כל מיני דברים, אמא, בואי תסתכלי מה יש פה, רוצים להראות לי שירים או דברים, אני אומרת להם, אם זה לא אסלאם, זה לא מעניין אותי. סתם, אני צוחקת, אז צר עולמי כעולם נמלה, לא, אבל בהחלט, פשוט זה נורא, זה מושך אותי. העולם הזה של האסלאם והערבית, זה פשוט נורא מושך. אני יכולה להסתכל על יוטיובים שעות. עולים תראה לי, לא יודעת מה, שיר חנוכה, אני אגיד, אוקיי, נחמד, אבל בוא נעביר הלאה, בוא נדפדף הלאה, אני רוצה עכשיו מעניין אותי להיות בעניינים, מעניין אותי לדעת, מעניין אותי לשאוב עוד ועוד ועוד מידע, לסדר את הדברים במוח, וזה כן, זה חשוב, אני חושבת שכמה שנכיר יותר את העולם הזה, שאנחנו פה נמצאים פה בג'ונגל הזה המזרח תיכוני, כמה שאנחנו גם נכיר את ההיסטוריה, אז אנחנו נבין גם מה קורה עכשיו, כי הם חיים את ההיסטוריה. הם כל הזמן מאדירים את מה שהיה בתקופת מוחמד, ומשליכים את זה על עכשיו, על המציאות העכשווית. ולכן אנחנו רואים את מה שאנחנו רואים. לכן גם צריך לדעת איך להילחם בכזה דבר, ולא סתם אמרתי שחמאס זה אידיאולוגיה. כלומר, יש פה עניין הרבה יותר חזק מאשר לחסל מחבל זה או אחר. כלומר, יש פה עניין גם של הרוח, והעניין של התודעה, הרבה דברים שאנחנו לא, אני חושבת שאנחנו פשוט לא מבינים. אנחנו לא מבינים מול מה אנחנו מתמודדים. לא מבינים. מה נראה שאנחנו חושבים שאנחנו מתמודדים מולו, ומה זה בפועל? תראה, אנחנו חושבים שאם אנחנו נחסל כמה שיותר מחבלים, ונהרוס בתים, אז ניצחנו במלחמה. אבל זה לא, מבחינתם זה לא מספיק. זה לא מספיק. יש להם קריטריונים אחרים לניצחון. מבחינתם זה לא אגיד שזה לא מטריד אותם, זה מטריד אותם מאוד, אבל הם לא, זה מבחינתם בכלל לא קשור לתבוסה, ממש לא. הם לא הופסו במלחמה מבחינתם, הם ניצחו, כי הם הצליחו להוריד את ישראל על ברכיים, הצליחו להחתים אותה על הסכם שחרור של כל המחבלים שלהם מהכלא, הם הצליחו להוריד את ישראל, לסגת ממקומות שהם רצו שהם יסגו. מבחינתם הם ניצחו, תשמע, הם ארגון טרור. שמצליח להוריד מדינה, שוב אני אומרת איך הם מסתכלים, עזוב עכשיו אנחנו נגיד ניצחנו, הרגנו, אוקיי, אבל עכשיו אני כל הזמן מנסה להסתכל, תמיר על איך הם מסתכלים, והם מסתכלים מבחינתם, שהם הצליחו לקופף פה מדינה. זה מאוד מאוד, אתה יודע מה, אני אומרת, זה לא, יש אנשים שאומרים, אתה יודע, כותבים לי בתגובות, לפעמים אנשים, מה זה משנה, העיקר שהחטופים יחזרו. אז אני אומרת, אוקיי, נכון, אתם צודקים, אבל זה שאנחנו לא הצלחנו לעשות הרתעה, לא הצלחנו לצרוב בהם את התחושה שלא כדאי להתעסק איתנו, הם רק יחכו לפעם הבאה שהם יתעסקו איתנו. ויהיה 7 באוקטובר עוד יותר נורא. חלילה, כן? חס ושלום, אני לא רוצה פה לנבא דברים, אבל אנחנו מביאים על עצמנו את האסון הבא, מכיוון שאנחנו מתנהגים במזרח התיכון, אתה לא יכול להתנהג בצורה כזאת. אתה לא יכול. אין, כמו שאמרתי קודם, ובפוסט שכתבתי בזמנו, ועדיין הוא תקף, אני אומרת, שאם אתה לא זאב, אין לם תקון דאב, יקלו כדיאב, יאכלו אותך הזאבים. אם אתה לא תהיה זאב פה במזרח התיכון, יאכלו אותך הזאבים, אתה לא יכול להיות כבשה. אז נכון שאנחנו שוחרי שלום, ולימדו אותנו, וחינכו אותנו על שלום, חינכו אותנו על פיוס, וחינכו אותנו לוותר על כבודנו ולהכיל. באמת, כך חינכו אותנו. אבל בשכונה המזרח תיכונית הזאת, שאנחנו מוקפים בזאבים משחררים לטרף, אנחנו לא יכולים להרשות לעצמנו
להתנהג בצורה כזאת. אבל שאלתי גם עוד שאלה אותך. מה שאלת? שאלתי איך החיים גם שלך השתנו מאז 7 לאוקטובר. זאת אומרת, מה עשית לפני? בואי תספרי לנו, תשתפי אותנו קצת בעידית שלפני לפני השנתיים האחרונות. אוקיי, אז מה עשיתי לפני? קודם כל אני מרצה בכל רחבי העולם, גם ברחבי העולם, האמת, בעיקר בזום לארצות הברית, אבל בארץ, מרצה על העולם הערבי. הייתה התעניינות פעם? בטח, ודאי. אין לי מלא הרצאות. קודם כל יש לי הרצאות על מעמד האישה, ויש לי הרצאות על האמירויות, ויש לי הרצאות על נשים במרוקו, ונשים בסעודיה, ובלבוש האישה באסלאם, והמון הרצאות מדהימות. וגם הקטע העיקרי היה, ממש לפני 7 באוקטובר, שעשיתי המון סדנאות לחברות גדולות שעושות עסקים באמירויות ובמרוקו. והסברתי להם איך לעשות עסקים, ואיך להתנהג בתרבות הערבית. אני רוצה שגם נדבר על זה. ואיך ללחוץ יד. על נימוסים והליכות. כן, נימוסים והליכות. יש לי אפילו הרצאה שנקראת נימוסים והליכות באיחוד האמירויות. אני יודע, הסתכלתי באתר שלך, אז אני ממש ממליץ להיכנס לאתר, יש שם גם הרצאות שאפשר להזמין, וגם באופן כללי, הנושאים הם בכלל לחשוב על האם יש בכלל שוני תרבותי ברמה היומיומית של מול מלצר, מול מלצרית, מול מישהו במלון, איך אתה מבקש דברים, אז נדבר על זה עוד מעט, אבל על החיים שלך לפני ואחרי. כל שנה אנחנו משלמים עמלות באלפי שקלים לבנקים, לבתי השקעות, לחברות הביטוח, לקרנות הפנסיה ולחברות האשראי, וכולם אומרים לך, לך תתמקח איתם. אבל בואו, זה הרבה יותר קל להגיד מאשר לעשות. רציתי להמליץ לכם על בטר. זו קבוצה של מומחי הייטק ופיננסים שהבינה שהדרך היחידה לנצח את השיטה ולחתוך את העמלות אחת ולתמיד היא באמצעות הטכנולוגיה. הם פיתחו פלטפורמה שיודעת לעשות אנליזת עומק לתמונת המצב הפיננסית שלכם, או במילים אחרות יודעת איפה הכסף שלכם נמצא וכמה אתם משלמים עליו לכל הגופים, מצליבה את כל הפרמטרים הרלוונטיים אליכם באופן אישי, עם התוכניות שמציעים, עם כל הגופים הפיננסיים, 24/7. מגיבה לשינויים בשוק, מוצאת את האלטרנטיבות הכי רלוונטיות עבורכם, ומאפשרת לכם לחתוך את העמלות בלחיצת כפתור. סריקת החסכונות של החברה היא ללא עלות, והחברה מרוויחה רק ואך ורק אם הצליחה לחסוך לכם כסף, והם לא נותנים לאינטרסים אחרים להשפיע על השירות שמספקים. לפרטים נוספים חפשו בטר טכנולוגיה, או ייכנסו לקישור המצורף בתיאור הפרק. אז הייתי עסוקה בהרצאות שלי, ומילאו לי את החיים, והיה לי כיף, וסדנאות וכולי. אני גם עובדת בחצי משרה במשרד החינוך, והחיים שלי היו מלאים. ובעצם מ7 באוקטובר אני מרגישה שאני חייבת, איזה מין שליחות כזאת, שאתה חייב לנצל את זה שיש לי ערבית, ואין אף אחד, יש כמה, אבל כן, אין בעצם שום גוף שמתכלל איזשהו, קוראים לזה הסברה, אבל אני אוהבת להתאפס למונח שאלה קנן תמיד אומרת, והיא צודקת, לא הסברה, אלא השפעה. אנחנו רוצים להשפיע, לנסות להשפיע על העולם הערבי, ורק בעזרת השפה. אתה יודע למה אתה אומר? כי אם אני אעשה סרטון באנגלית, אפילו אם אני אשים לו כתוביות בערבית, הם לא יסתכלו. הם יעשו, יעבירו הלאה. רגע, אבל יש 3 סוגי השפעה. יש השפעה, תראית, כבר אימצת את המושג. כן, יפה. יש השפעה על העולם הערבי, יש השפעה על העולם המערבי, באנגלית, צרפתית או שפות אחרות, ויש השפעה פנימית. מה שאנחנו עושים עכשיו בעצם, בעברית. נכון. את מדברת אבל עכשיו... לא, אני לא מעניין אותי השפעה פנימית. איזה השפעה אנחנו רוצים שתהיה לנו בתוך העולם הערבי? מה אנחנו היינו רוצים שהם יחשבו? כי הרי בסוף זה מה שאת עושה רוב הזמן. אני רוצה שהם יחשבו שאנחנו לא אויבים שלהם. אני רוצה שהם יחשבו שאנחנו לא קופים וחזירים. אני רוצה שהם יחשבו שאנחנו לא סתנים ומפלצות כמו שלימדו אותם. אבל דיברת לא להיות כבשה בשכונה הזאת של הזאבים. לא, אני לא... אנחנו לא אויבים שלהם, זה נחמד. לא בקטע כזה, לא בקטע כזה. תראה, קודם כל יש לנו אויבים משותפים, שזה איראן, שמסוכנת גם לעולם הערבי. יש לנו קטר שמסוכנת, האחים המוסלמים שהם מאוד מסוכנים, חותרים תחת המשטרים הערביים. אז יש פה אויבים משותפים שאנחנו יכולים לשתף פעולה. שוב, אני לא מצפה מהם שהם יהיו חובבי ציון. באמת שלא, לא מצפה. אבל אני כן מצפה שהם יראו בי מישהו שאפשר לשתף איתו פעולה, אולי נגד איראן, או נגד קטר, או נגד האחים המוסלמים. אוקיי? אז זה מה שאני מצפה, אני לא מצפה יותר מדי, אני רוצה שהם ישמעו שיח אחר. הם מבחינתם גדלים, שוב, כשאני אומרת הם, זה מוזר, אז שאומרים, מה זה הם? מה זה הם? אז... הם, דוברי ערבית, מה זה הם? הרבה, בוא נגיד רבים בעולם הערבי, במיוחד במדינות כמו מצרים ואחרות, גדלים על אנטישמיות, גדלים על כך שהיהודים הם בוגדנים, היהודים הם רמאים, היהודים ניסו להרוג את מוחמד. למרות שהם לא פגשו יהודי אחד מימם. היהודים ניסו להרוג את מוחמד, הם זוממים,
הם רשעים, הם אללה קילל אותם שהם יהיו קופים וחזירים, הם גנבו את האדמות של הפלסטינים. כל הדברים הללו אני רוצה לנתץ. איך אני אנתץ אותם? קודם כל שאני אראה להם שאני עידית בר, בן אדם, אוקיי? נחמד סך הכל. נורמלי, יחסית. אני אנסה לומר עובדות היסטוריות שלא תמיד מעניין אותם, כי הם גדלו על הרבה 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 שקרים, ששוב, רק מי שבאמת משכיל ומבין והולך ובודק וקורא, מבין שבעצם ליהודים היה קשר לארץ הזאת, לאדמה הזאת, ומבין. וכל האחרים פשוט הם מדקלמים סיסמאות. כן, האמת, אני רוצה שתמשיך לענות על השאלה הזאת, אבל יהודה ימיני אומר שאם היינו קוראים לעצמנו בני ישראל, היינו מקבלים יחס הרבה יותר טוב, מאשר אם נקרא לעצמנו היהודים. לא, אני אגיד לך למה לא. כי מבחינתם בני ישראל היו עם שכבר נכחד. כי אללה פיזר אותו ואי אפשר לעשות מיתוג מחדש ליהודים? לקרוא לעצמנו בני ישראל? בני, אנחנו רואים שאנחנו בנו ישראל, אבל זה לא עוזר, הם טוענים שאנחנו לא. זה לא יעזור, אני מצטטת להם לפעמים מהקוראן, את כל הפסוקים, וזה לא משנה, זה לא עושה להם את זה. פשוט הם מבחינתם, אנחנו כבר לא בני ישראל. היהודים הם סתם אנשים שהתייהדו, כוזרים, נכון? כולנו כאלה גויים. הם לא קשורים, אין להם שום קשר לבני ישראל, ולכן האדמה היא לא שלהם. שוב, אתה כן יכול לשמוע, שמעתי איזשהו משכיל, מישהו מאוד משכיל, חוקר מכווית, שאומר, אני לא מבין למה כל הזמן הפלסטינים אומרים שהישראלים גנבו להם את האדמה, זה האדמה שלהם. כלומר, אז שוב, יש את האנשים האלה שאומרים, אבל הם מעטים, והם לא יודעת כמה הם משפיעים, ואתה יודע, אני רוצה לספר לך סיפור. לפני כמה שנים, פנתה אליי אחרי הסכמי אברהם, בחורה מהאמירויות, שהתחילה ליצור איתי קשר, יצרתי איתה קשר כזה, עברנו לוואטסאפ, נפגשתי איתה גם כבר באמירויות, ואמרתי לה, תגידי, איך הגעת אליי? איך הגעת אליי? ואז היא אמרה לי, תראי עידית, הייתי בטיול במצרים, אם את בחיים שלי לא התעניינתי ביהודים ובישראל, לא, בכלל לא התעניינתי, גרה באמירויות, מה אכפת לה? יש לה את דובאי, מה היא צריכה? ויום אחד נסעתי למצרים, ושמעתי כל הזמן מדברים על יהוד, ישראל. אמרתי, מה הסיפור של היהודים האלה? שכל הזמן מדברים, תראה, מצרים... אובססיביים קצת. מאוד אובססיבית כלפי ישראל. המצרים לא חובבי... כמה עותקי מיינקאמפ נמכרים שם כל שנה? מעל 200-300 אלף. נראה ששמעת טוב את הפודקאסט שלי, כן. אתה מקשיב לי, גם לפוסטים שלי, יפה. אז כן, נכון, מיינקאמפ שנקרא בערבית כיפחי, המאבק שלי, כן? נמכר כרב מחר במצרים, יש להם גם חנויות ספורט שנקראות היטלר, זה רשת חנויות, כן? אז היא אמרה, מה זה הדבר הזה שמדברים כל הזמן על היהודים האלה ועל ישראל? היא חייבת לבדוק, היא בחורה משכילה, הלכה, עשתה גוגל, בדקה, פתאום היא אמרת, הסתכלתי, אני רואה, וואלה, היהודים האלה הם קרובי משפחה שלנו. אברהים, עליhi סלאם, כלומר אברהם, הוא אב משותף שלי ושלהם. רגע, וכל הנביאים שלהם, בעצם הנביאים שלנו. אז רגע, מה קורה פה? אז למה שונאים אותם? ואז היא התחילה להתעניין, ואז בדיוק היה הסכמי אברהם, ואמרה, אני חייבת למצוא יהודי לדבר איתו. ואז היא ראתה אותי, כי בדיוק עשיתי הרצאה על האמירויות, והעליתי פוסט, אחת מהתמונות מהשקפים של ההרצאה. אז פתאום אני מקבלת ממנה הודעה על האינסטגרם. רגע, את בכלל מסתכלת? כי הרוב שם זה איומי רצח וכללות. נכון, אבל כן, הסתכלתי במקרה בטעות ובלי כוונה, וראיתי סלאם, משהו כזה, דיברה, ואז עניתי לה והתחלנו לדבר. סלאם ולא מוואט. לא, ממש לא. ואז התחלנו לדבר, ובאמת היא אמרה, בזכות זה שפשוט הכרתי יהודי, התחלתי לדבר איתך, וראיתי שאת חמודה, ונהיינו ממש חברות, והיא קנתה לי מיליון מתנות, ותשמע, פשוט נהייתה חברות אדירה, אז אני אומרת, זה מצחיק, כאילו, כשאתה מכיר פתאום את הבן אדם, אז אתה מבין שהוא לא מפלצת, אלא הוא... ראינו את זה גם אצל רוואן עות'מן, שהיא הייתה... מי זו? אמא שלה שיעית, ואבא שלה סוני, והיא גדלה בכלל בלבנון ובסוריה, ושנאה גדלה עם חיזבאללה, ושנאה יהודים, וכשהיא נחשפה פתאום ליהודים, כשהיא גרה בצרפת, אז היא שינתה את דעתה לגמרי, עכשיו היא כבר רוצה להתגייר, כן? היא פה בארץ, והיא ממש חובבת ציון, אפילו לא, איך אומרים, לובשת מגן דוד, כן? עם שרשרת, מגן דוד. אז, והיא ממש מדבררת את ישראל יפה מאוד,
יאמר לזכותה, והיא גם דוברת ערבית, ואז זה מאוד עוזר לנו. אתם בערך איזה 5 אנשים. 5 אנשים. לא, זה... לא, אנחנו לא. קידר. יותר. יש כמה. מי? רייני. יש את מאיר מסרי, יש כמה חבר'ה טובים שמתראיינים, ממש טובים. אתם ממש חבורה קטנה, אבל... אנחנו לא הרבה, נכון. כאילו יש כל כך הרבה בוגרי 8200, לא מאגפי הסייבר, אלא מאגפים של הערבית. אתה יודע מה, תמיר, אני אגיד לך, בכל הרצאה שלי, אני אומרת, חבר'ה, גם כשאני מרצה לתלמידים, נגיד, או כשאני מרצה לאנשים, אני אומרת להם, תקשיבו, אני צריכה שמישהו יחליף אותי, לא, סתם, אני צוחקת, אני אומרת, אנחנו 19 אנשים שעולים בתקשורת הערבית, יהודים כאילו שעולים, ויש שם 18 בחורים ואישה אחת, שזו אני, אז כאילו, רבק, כאילו, חבר'ה, אני מתחילה להזדקן, אני מבקשת להחליף אותי. מי יחליף אותי? מי הדור הבא? אז לפעמים כשאני מרצה לתלמידי תיכון ככה, אז אני נותנת להם הרבה, איך אומרים, אדרנלין, ואז בסוף ההרצאה הם ניגשים עליי, עידית, אני רוצה להיות כמוך, אני רוצה גם להסביר את ישראל, אני רוצה זה. איך אני עושה את זה? אז זה כיף לי שאני מצליחה להשפיע. וזהו, אני אומרת שבסופו של דבר כולנו יכולים, כל אחד יכול לעשות קצת. יש לי הרצאה שנקראת שגרירים למען המדינה, בשגרירים למען המדינה אני מספרת על ההסברה הישראלית הכושלת, קוראים לזה, כן? ואיך אנחנו מנסים לעשות השפעה בעזרת סרטונים ובעזרת קריקטורות, שזה כלי מאוד מאוד חזק. ובסוף אני גם אומרת לאנשים איך אתם יכולים לעזור, כי באמת כל אחד ואחד יכול לעזור, גם אם הוא לא יודע ערבית, הוא יכול לעשות דברים אחרים, הוא יכול להצטרף לקבוצות, נגיד של ברייט מיינד, שהם באמת עושים עבודה נהדרת, ולתת פייט כשצריך לדווח על פוסטים אנטישמיים. אי אפשר להגיד, אני לא יודע ערבית, אז אני לא יכול לעשות כלום. תמיד אפשר לעשות משהו. אני אגיד לך מה יש לכל אחד מאיתנו בכיס. כסף. בכסף. אין לנו את הכסף של קטר, אבל אתה יודע. לא, אבל באמת, אם דבר אחד אני רוצה שאנשים יצאו ממנו, זה שהאויב שלנו לא מטומטם. ואם קטר משקיעה כל כך הרבה מיליונים בלקנות קבוצות כדורגל, סתם, הדבר הכי תמיד, הם מבזבזים כסף על למין ימל. נכון, קטר קנתה את ברצלונה, ואת סיטי, ואת PSG, ואני רגע לא מבדיל בין... ראיתי שהם קנו גם את הית'רו, לא? את שדה תעופה. יכול להיות, אני לא יודע, לא עוקב לחלוטין, והאמירתים קנו את ריאל מדריד, פליי אמרייט. כן, הם חכמים, אבל למה הם חכמים? בואי תסביר לנו למה הם קנו את קבוצות הכדורגל לדוגמה. מה כל כך חשוב שמצדיק בזבוז של מיליארדים? מיליארדים. לא, אבל שנייה, בכל זאת, אם אני יכול לבקש מהם תרומה, קטר בואי תני לי רק 500,000 ככה לזה. הרי הם לא ייתנו לי, כי הם לא טמבלים. שיתנו לנו כסף לזה, להשפעה הישראלית, יאללה. הם משקיעים המון כסף, נגיד קטר, משקיעים המון כסף באל-ג'זירה, המון כסף באירוח המונדיאל. עכשיו, אל-ג'זירה אני מבין, זה ממש פרופגנדה, כלי תעמולה נהדר. אבל למה המונדיאל? תקשיב. למה ברצלונה? צריך להבין את הראש של קטר. קטר היא מדינה שרוצה לשפר את התדמית שלה ולהראות שהיא מדינה מדהימה, עוסקת בספורט, פילנטרופית, עוזרת לאנשים מעוטי יכולת, ממש מדהים, מתווכת בכל מיני, מביאה שלום לעולם ופיוס. אבל מתחת לשולחן היא ראש הנחש הסוני, אני קוראת לזה. היא מממנת את חמאס, מממנת האוניברסיטאות, לא ממקום של לעזור להם, ממקום של להכניס את האג'נדה שלהם, ממקום של לדאוג שהמרצים יהיו שלהם. כן, וזה, אני אגיד ככה, האוניברסיטה ואל-ג'זירה, זה obvious למה קטר רוצה להיות שם. בטח. כי אתה משפיע על הנרטיב, אבל למה ויזית קטר וכל הפרופגנדה הזאת, שהיא באמת רק בואו תבקרו בקטר, או חברת התעופה, למה זה חשוב? אלה דברים שלא כל כך מובנים, למה הם משקיעים בזה? שאלת על המונדיאל. המונדיאל כולו, אם שמת לב, תמיר, היה כולו קמפיין אחד גדול למדינה פלסטינית, לפלסטינים. הרי מה קרה לישראלים שהגיעו לשם ולכתבים שבאו לשם לראיין? הרי לא רצו להתראיין להם, השפילו אותם. פתאום קיבלו בום בפרצוף, שיש פה בקטר היא מדינה של האחים המוסלמים. האחים המוסלמים יש להם שיטה, איך לרכוש לבבות, איך לקרב לבבות, בצורה של דעווה, בצורה של תעמולה. וזה מה שהם עשו, זה מה שהם עשו לאורך כל המונדיאל, לקרב לבבות. ראיתי איך הם מצלמים בשמחה רבה, אנשים שהתאסלמו תוך כדי המונדיאל, רצו להראות כמה הם מדהימים, ואיך הם, ושפכו כסף על חוויית הלקוח.
הם מעולים בזה, אבל זה הכל כדי לרכוש לבבות, צריך להבין מה עומד מאחורי. שוב, אני אומרת, תמיד שאני רואה משהו בעולם הערבי, אני אומרת מה עומד מאחורי זה. וזה מה שעמד מאחורי זה לגמרי. והם עושים את זה, יש להם כסף, מה אכפת להם? אבל עכשיו נשארו להם הרבה בתי מלון ריקים, והרבה זה. אז מישהו הציע איזשהו עיתונאי עיראקי בשם סופיאן סמראי, אמר, תקשיבו, אם התוכנית של טראמפ, איך אומרים, לגרום לפלסטינים להגר, אז תיקחו אותם לקטר. יש מלא מקום עכשיו. נשאר מלא מקום אחרי המונדיאל, באמת. פשוט מלונות ריקים לגמרי. אוקיי, ולמה הם משפיעים דווקא דרך, נגיד, כדורגל או דברים כאלה? יש איזושהי סיבה מסוימת? זה נקרא להשפיע דרך דברים רכים. כלומר, ספורט, דברים של מוזיקה, דברים כאלה, לנסות להשפיע מלמטה, מדברים חמודים כאלה שנים. כי ספורט תמיד, אנשים רואים בזה משהו טוב, משהו בידור, נחמד. ככה הם מצליחים לרכוש לבבות, דרך הדברים הללו. מה הם יגידו? אנחנו עכשיו תומכים בפלסטינים? לא. הם עושים את זה דרך דברים מאוד נחמדים, והם מצליחים, אתה רואה שהם מצליחים, פשוט מצליחים. אצלנו במדינה, אנשים לא מבינים שקטר היא מדינת אויב נקודה. מדינת אויב איומה. ואנחנו משתמשים בה כמתווכת, שעוד אחד מהדברים שמטריפים אותי, שהיא מתווכת במשא ומתן. מה זה מתווכת? איך היא מתווכת במשא ומתן? זה כמו לבקש ממוחמד סנואר לעזור לתווך עם יחיא סנואר. נכון, זה אנלוגיה לא רע. זה באמת, פשוט אני לא... מההתחלה שאמרו שקטר היא זה, אמרתי לעצמי, אני לא, כאילו תפסתי את הראש ואמרתי, כאילו, עידית, זה אמיתי שקטר היא... אבל יש פה אנשים במדינה, או שהם, לא יודעת, או שהם מרוויחים מקטר טובות הנאה, לא יודעת, משהו פה לא הגיע. הם יודעים לשמן אנשים. זאת אומרת, בממשל האמריקאי הם ממש הביאו מזוודות של כסף לתרומות לקמפיינים, והם קנו המון פוליטיקאים. אז לא יודעת מה הם עשו פה בפוליטיקה הישראלית, אבל משהו פה מאוד, נראה לי מאוד לא הגיוני. מה, אנשים לא רואים שקטר היא... יש כל כך הרבה מאמרים על קטר, יש כל כך הרבה... עזוב, יש הוכחות שקטר מעורבת עד צוואר בטרור, במימון טרור, אז מה? אני לא מבינה, כלומר, אתם לא רואים או שאתם לא רוצים לראות, כי קיבלתם כסף, לא יודעת. אני לא רוצה לחשוב על זה אפילו, אתה יודע מה זה נראה לי? אני לא רוצה אפילו להעלות את זה על דל שפתיי. זה מזעזע אותי לחשוב שמישהו מהמדינה שלנו הכניס את קטר... רק בגלל שהוא מקבל ממנו, אני לא רוצה לחשוב על זה. בואו נעבור נושא. נראה לי שאנחנו יותר אידיוטים מאשר בוגדנים. לא, חלילה, אני לא מדברת על פקידות, אני לא מסוגלת לחשוב בכלל על... לא, כי מישהו נקנה בכסף. נגיד שמישהו קנו לו איזה נכס בלונדון, סתם, זה בגידה. אבל אם מישהו סתם אידיוט, אז הוא אידיוט. אני לא יודעת, אני באמת לא... לצערי הרב, אני אמרתי לך, אני לא, מכיוון שאני לא באמת קוראת חדשות... אני אתן רגע דוגמה אחת. ראש השב"כ שלנו הוזמן כאורח מיוחד של קטר במונדיאל האחרון. אז זאת אומרת, קיבל בטח מקום ביציע הכבוד וזה. עכשיו, זאת הדרך להשפיע. אתה רק מזמין אותו הנה כך, המלון הכי טוב בקטר, עם יציע הכבוד, גמר מונדיאל, תשב שם, ניתן לך כבוד, נגיש לך את הדרינקים שאתה רוצה. אלכוהול, דרך אגב, הוגש במונדיאל? לא חושבת. אני חושבת שאת זה הם לא... הם כאילו הבטיחו בהתחלה שכן, אבל תשמע, לפי האסלאם אסור. מה, אנגלים בלי בירה הסתדרו? אנגלים בלי בירה, אתה רואה? אבל בוא נדבר רגע עלינו. איזה שינוי את רואה בתוך החברה הישראלית? זאת אומרת, השאלות שאת מקבלת, נגיד מלפני 7 לאוקטובר, ובשנה האחרונה, בהרצאות שלך. בסוף נפגשת עם אלפי בני נוער בשנה. לגמרי. בני נוער ומבוגרים וכולי. תראה, תלוי. אנשים מאוד מאוד מתעניינים בעולם שמסביבנו עכשיו, אני חייבת להגיד, מאוד מאוד מתעניינים במזרח התיכון, מה שקורה בחמאס, באידיאולוגיה של רמת. הרבה פעמים, אנשים באים ואומרים לי, עידית, תני לנו תקווה, כאילו, באמת. בסוף ההרצאה, הם לא קמים פשוט, הם לא קמים, יושבים ומתחילים לשאול שאלות, והם אומרים, עידית, תני לנו זיק של תקווה. כי אם זה כך, על מה שאני מנסה להראות, יש לי הרצאה שנקראת קריקטורות מעצבות תודעת ניצחון, שבה אני מראה בעצם את הקריקטורות מ-48 ועד עכשיו, אנחנו רואים את אותם אלמנטים שחוזרים, ואת אותו, אפשר להגיד, מסר, בקריקטורות, הניסיון הזה להראות את הניצחון, להראות את חיילי צה"ל קטנים ומושפלים, ממש אותו נרטיב. וכשאתה רואה את זה, מתפתח מ-48 עד עכשיו, ואתה רואה גם שהשיח לא משתנה. השיח לא משתנה מ-48 ועד עכשיו. הפלסטינים מאוד עקביים, ובטח ראית את זה אצל עינת וילף, דוקטור עינת וילף, שגם אומרת שהם עקביים מ-48, הם לא זזים מילימטר מהדרישה שלהם לחזור למקומות שבהם הם היו בכל ישראל. הם רוצים את זכות השיבה. הם רוצים אשדוד, הם רוצים יפו, הם רוצים חיפה. זהו, ממש לא, הם לא רוצים, שוב, עזה מבחינתם,
היא בעצם מקום כדי לצאת ממנו להתקפה על ישראל, לא באמת מקום. אתה יודע מה? אמרו שנאסר אמר, גמל עבד נאסר אמר, שהוא בכוונה רוצה שהערבים בעזה יישארו לגור במחנות פליטים, כי הם החיילים שלו. נגד ישראל כמובן. מה זה אומר? זה פורסם אצלך בערוץ. אני אראה את זה למצלמה תוך כדי שתדברי. בטח. דיברתי על זה גם בטלוויזיה, בכאן 11. תראה לי את זה שנייה, זה הטראמפ שהוא בעצם נוגח, הוא כמו שור זועם, נכון? אם אני רואה נכון? כן, הוא כמו שור זועם, שבעצם התוכנית של טראמפ מקבלת התנגדות, זוכה להתנגדות אדירה מקיר לקיר בעולם הערבי. יש התנגדות לעצם הרעיון לגרום לתושבי עזה לעבור משם, וטראמפ מתארים אותו בכל מיני, כמו שטן, או כמו שור זועם מטורלל, שבעצם נוגח בפלסטינים, ובעצם אולי כמו איזה זרוע שמופעלת על ידי ישראל. כלומר, המון קריקטורות, אתה רואה, בלי סוף. אספתי איזה 70 קריקטורות על טראמפ, אם לא יותר איזה 100, שמציגות אותו בצורה מאוד מגוחכת. תראה, הם לועגים, כי הם אומרים, מי אתה שתעז בכלל לדבר על העם שלנו, שלא זז מילימטר מהמקום שלו? אנחנו סרמדין, כל הזמן אומרים, כן, המילה סומוד, אנחנו נאחזים בקרקע, אנחנו עקשנים, אנחנו לא נזוז, אנחנו שורדים, לא נזוז מפה מילימטר, אתה תזוז. המשטר שלך יחלוף מן העולם, ואנחנו נשאר כאן. והם ממש לא יכולים להאמין שזה יקרה. מבחינתם זה אילוזיה. הם קוראים לזה אפילו חוטת טראמפ אל חוזעבליה בערבית, כלומר, זה התוכנית של טראמפ השטותניקית הזאת, המטומפשת הזאת, כן? ממש, היא לא, המילה חוזעבלת, כן? אז הרושם שלך מהחברה הישראלית זה שאנחנו רוצים תקווה? זאת אומרת, זה כאילו, תפסיק להיות כזאת מדכאת, בואי תני לנו קצת קונספציה, קצת דבש. לא, זה ממש כרגע, גם החברות שלי תמיד רואות בי האימם של העולם הערבי, שהן באות אליי, עידית, נו מה יהיה? אז תראה, קודם כל אני לא אוהבת להגיד מה יהיה, כי אני לא יודעת מה יהיה, המזרח התיכון הוא כל כך בלתי צפוי. אין לי כדור בדולח כדי לנבא את העתיד. אני לא יודע, אני יכולה רק לנתח את ההווה, ואת מה שקורה עכשיו. אבל גם יש לי חברות שאומרות לי, עידית, אבל מה, נחיה על חרבנו? מה? תני תקווה, יהיה שלום. קשה לי לענות על השאלות הללו, כי זה נראה לי, אני לא רוצה לגרום לאנשים להתאפס לאשליות שווא. מצד שני, אני לא פוסלת שיכול להיות שיקרה משהו אחר פה. אני לא יודעת. שוב, אמרתי, המזרח התיכון הוא בלתי צפוי. איך שזה נראה במצב הנוכחי, זה לא נראה טוב. אבל אנחנו לא רואים את התמונה הגדולה. אני חושבת שאנחנו פה, בסופו של דבר, מסתכלים מהמקום שלנו על מה שאנחנו יכולים לנתח, אבל אנחנו לא יודעים איזה מהלכים גדולים יכולים להיות, שפתאום יכולים כן לעשות פה איזה טלטלה ולשנות. אני לא יודעת. אם התוכנית של טראמפ תצא לפועל, מה ששוב, אני לא יודעת אם זה יקרה, קשה לי להאמין, אבל יש פה הרבה כוחות במזרח התיכון שיכולים להשתנות. הנה, ראינו שבסוריה פתאום הגלגל התהפך. פתאום ג'ולני הפיל את בשאר אל-אסד, שמי המאמין שבשאר אל-אסד, שנתמך על ידי רוסיה ונתמך על ידי האיראנים, פתאום ייפול. מי היה מאמין? לא האמנו, ועוד תוך ממש זמן קצר. אז יש פה תהפוכות שאף אחד לא צפה אותם. גם אני לא צפיתי אני מודה, את מה שקרה בסוריה. אבל היום אני רואה מה עושה ג'ולני, ולצערי הרב אני לא חוזה עתיד כל כך טוב לעם הסורי, שחושב שהוא יצא מעבדות לחירות. אתה חושב שהוא יצא מעבדות לעבדות אחרת. מה? הוא גם איחואן, נכון? בטח. הוא היה אל-קאידה. יש לו אידיאולוגיה מאוד קיצונית. הם מתעללים שם באנשים. אתה יודע, כתב לי לפני כמה ימים, קיבלתי פתאום הודעה, אני לא זוכרת אם זה היה בטוויטר, או אם זה היה בטוויטר, כתב לי מישהו עלאווי, מטרטוס נראה לי, כתב לי, תקשיבי, אני עלאווי, את לא יודעת מה קורה פה, טובחים בנו, הוא אמר לי, אני מבקש ממך עזרה, תעזרי, לפחות תפרסמי עלינו דברים, כלומר, כתב לי, פוסט מאוד קורע לב, כאילו, כתב לי הודעה. מה אני אגיד לו? אמרתי לו, ליבי איתך, מה אני אגיד לו? אני עכשיו התחיל לעשות פה נפשות לעלאווים. אבל נאחז בי בתור אחת שיש לה, כאילו, השפעה, לא אין לי השפעה, אבל קצת השפעה בעולם הערבי, שאני אכתוב פוסטים על כך שג'ולני מתעלל בעלאווים. אני יודעת את זה, אני רואה סרטונים, אני רואה אנשים שכותבים, אני חיה בעולם הזה. הישראלים לא שוב, אני אומרת, אולי לפעמים, זה שאני יודעת ערבית, זה לא תמיד עוזר לי בחיים, תמיר. לפעמים זה דווקא פוגע בי, כי
אני רואה את כל הדברים, אני רואה את השנאה, אני רואה את האכזריות, וכן, אני לא אגיד שזה לא משפיע עליי לפעמים, כאילו, גם בשינה, כמו לפעמים איך אומרים? אומרים לי, עידית, את לא, איך אומרים, הפרעת בלילה, קמת בלילה, נכון, כי לפעמים זה כן משפיע על השינה, נדודי שינה. לא מתרגלים לאכזריות הזאת שיש בעולם הערבי? תראה, לא הייתי רוצה ליפול בידיים של המפלצות הללו, אני חושבת שהם ראינו גם, אתה יודע מה, עוד לפני הציונות, כבר במאורעות תרפ"ט. את נוסעת לאנשהו? לאמירויות, דובאי. אני חזרתי ממש לפני שבועיים ממרוקו, דרך אגב. אז את עושה גם סיורים? סיורים לא, סיורים אני לא עושה, למרות שמאיצים בי לעשות סיורים בהר הבית, וכל מקומות כאלה, בינתיים אני מעדיפה להיות בעולם שלי, של ההרצאות, אני שמה, זה המגרש הביתי שלי. אוקיי, אז חזרתם ממרוקו? לפני שבועיים חזרתי ממרוקו, ממפגש מאוד מאוד מרגש עם קריקטוריסטים מרוקאים, שרוצים לעשות שיתוף פעולה אומנותי. אני חושבת שזה נותן תקווה, שיכול להיות שאפשר דרך האומנות, דרך קריקטורו, דרך קומיקס, לעשות איזשהו שיתוף פעולה, ולקרב לבבות, כי בסופו של דבר, כולנו חיים פה בעולם הזה, אנחנו לא יכולים להתעלם מכך שיש לנו שכנים מוסלמים, ובמיוחד שהיוזמה הגיעה ממרוקו, להזמין אותנו לשם, וזה היה מאוד, מבחינתי הייתי בעננים, אני חושבת שאני כמה ימים פשוט הרגשתי כאילו אני דורכת על ביצים מרוב התרגשות, כי באמת עבורי מסע כזה, זה נותן לי דרייב להמשיך ולראות שוב, נכון שאני פועלת בזירת ההשפעה, ויש כאלה שאומרים לי, את יורדת על הערבים, זה לא כזה נכון, לא יורדת על הערבים, אין לי משהו נגד הערבים ולא נגד האסלאם, אבל בהחלט האסלאם הפוליטי... אין לך משהו נגד האסלאם? תראה, מה זה אין לי משהו נגד האסלאם? אתה עכשיו לוקח אותי למקומות אחרים, ואני רוצה להמשיך את רגע. לא, לא, אין לי משהו נגד המוסלמים, כמוסלמים. אין לי משהו נגד המוסלמים כמוסלמים. האסלאם יש לו קצת בעייתיות בדת הזאת, תכף נדבר על זה אם תרצה, אבל אין לי משהו נגד מוסלמים, כמוסלמים, אוקיי? אלא אם כן הם מוסלמים שרוצים לרצוח אותי, אז כן, יש לי בעיה איתם. אז נכון, אני בעולם הזה של ההשפעה, אבל עדיין כן, יש לי את הרצון הזה ליצור קשרים אישיים, ובזכות הערבית שלי אני רואה שאני גם מצליחה ליצור, לא רק בעבודה שלי, עם הערבים שעובדים איתי, שבאמת יש בינינו קשרי חברות בלתי רגילים, אלא גם עם ערבים מחוץ לארץ, שפונים אליי, מדברים איתי, רוצים להיפגש איתי, שזה עיתונאי סורי שאני צריכה להיפגש איתו באמת שבוע הבא. אז מעניין לי, כלומר, השפה נותנת לי המון כוח, ונותנת לי המון, פותחת בפניי קשת של אפשרויות, לדבר עם ערבים בשפה שלהם, בגובה העיניים, ואני משתמשת בזה לשני דברים. לכן תמיד אני אומרת, צריך לדעת ערבית לטוב ולרע. לימים טובים, אפשר לדבר בגובה העיניים, ליצור חברויות, וימים רעים, פשוט להכות בערבית, כן. בוא נדבר על איך באמת, אפשר להגיד שהדבר שבו את מיוחדת, מבין כל ה-15 שפעילים ברשת, זה 19, כן. 19, אוקיי. זה העניין הזה של התרבות, של הפתגמים, של הקריקטורות. כן. איך הפתגמים מגלים לנו איזשהו צוהר אל תוך התרבות של מי שמנגד, או אפילו חבר שלנו, שסתם שפה רגילה, או סתם לדבר על באופן אקדמי, לא מגלה לנו. בטח. הפתגמים הם חלק מה-DNA של החברה הערבית, של התרבות הערבית. כשאתה אומר פתגם, אתה קודם כל כבר, בעצם הפתגם הוא חלק גם המורשת התרבותית. כשאתה אומר פתגם, ערבי ישר מקשיב לך. הוא רוצה לדעת מה יש לך להגיד. וכשאני לפעמים עולה לתקשורת הערבית ומתחילים לשחק לי משחקים של לסגור לי את המיקרופון, או לשאול אותי שאלות מתפתלות ושאלות באורך הגלות, כדי שאני לא אענה. כדי שלא יהיה לי זמן לענות, אז יגידו לי, אוי, אין זמן. אז לפעמים אני עונה להם בפתגמים, כי הפתגם הוא פשוט, עצם זה שהוא קצר, הוא קולע, ובתוכו הוא מקפל כל כך הרבה תובנות ומסרים שלא צריך להכביר במילים, פשוט אומרים את הפתגם. ואחד מהפתגמים שתקעתי להם בהתחלה, אני לא אשכח את זה, זה כשהם היו מאשים, ממש בהתחלה, זה היה, הרי הם בעצם אחרי 7 באוקטובר הם התחילו להכחיש בתקשורת הערבית שבכלל היה טבח, והתעסקו כל הזמן בעיבד הג'מאעיה, כן, הג'נוסייד שישראל עושה בעזה. אז זה מה שהם דיברו כל היום. ואז כשהייתי עולה לתקשורת, אז הם היו מביאים מולי או אחד מקטר או אחד ממצרים, שמתחיל להאשים אותי.
ברצח עם. ואז הייתי אומרת, אבל מי שהתחיל, לא, אז רציתי להגיד מי שהתחיל, אבל אחרי זה אמרתי, רגע, מה אני אגיד עכשיו מי שהתחיל, אתם התחלתם, הוא התחיל? אמרתי פתגם. יש פתגם ערבי שאומר, דרבני ובקה, סבקני ושתקה. כלומר, היכה אותי ובכה, הקדים אותי והתלונן. כלומר, גם הכיתם אותנו, וגם אתם בוכים ומיייללים. כלומר, מי התחיל את 7 באוקטובר? אתם. עכשיו אתם מיייללים. כלומר, יש פה עניין, וברגע שאתה אומר להם את הפתגם הזה, אז הם כאילו, זה סופר מעצבן אותם, כי הם מכירים את זה, והם יודעים שזה פתגם שנועד לצחוק על זה, שמיילל אחרי שהוא בעצמו הרביץ. אז מה הם יגידו? כאילו, אז ישר הם עוברים למישהו הבא, או אומרים לי איזה משהו מרושע, או בסדר, כל מיני דברים. יש להם כל מיני שיטות איך להתעלל במרואיינים הישראלים, כי בסופו של דבר, הם לא באמת רוצים לשמוע את דעתנו. הם מעלים אותנו, כי BBC לדעתי הם חייבים. לא, BBC חייבים לעלות, כי אני חושבת שיש להם איזשהו הסכם שהם חייבים לעלות ישראלי, אז הם מעלים אותנו כזה מין, אתה יודע, כזה, אוקיי, בוא נעלה את הישראלי התורן, כזה, כן, ובוא נדפוק לו כמה שאלות ככה קשות, ונוריד אותו ונשפיל אותו עד אפר, נביא לו מולו איזה מצרי או קטרי, או מישהו, כן, מפתח, שיתעלל בו, ונסגור לו את המיקרופון מדי פעם, ונגיד שאוי, לא שומעים אותך, אוי, לא שומעים אותך, בסדר, כל מיני דברים כאלה. אז הם טובים בזה. אני רק כזה, באחד הרעיונות שהתראיינתי דווקא לעיתון באנגלית, אז הם שאלו אותי, אז אמרתי שאני בעצם מרגישה שאני שק חבטות, אבל זה באמת נכון, זה סוג של שק חבטות. כשאתה עולה על תקשורת הערבית, אני לפחות אישית מרגישה שאני שק חבטות. נכון שאני חובטת בהם בחזרה, אבל הם מרגישים שהם חבטו בישראלית. ועוד אישה, כאילו, איזה כיף זה, נכון? אז יש להם הנאה כפולה. אני רוצה שנעבור לנושא הזה של נשים. בסוף בן חלל. בן חלל. אין לי את החטא שלך, אבל אולי עוד כמה פתגמים שככה פותחים צוהר לתרבות שלהם. אז שוב, מהפתגמים שאני אומרת להם, למשל, זה חלק מהם זה... אפשר אבל גם פתגמים סתם, שלא קשורים למלחמה, להסברה. איזה פתגם, כאילו, אולי תבחרי כמה פתגמים מגלים לנו את מה שהם באמת מרגישים, את התרבות שלהם, לאו דווקא כאויבים, אלא סתם בוא נכיר את העולם המוסלמי דרך פתגמים. טוב, אני אתן לך פתגם שאני מספרת אותו בסדנאות שלי על התרבות הערבית, שאני אומרת להם, שלמד את בעלי עסקים ואנשים שרוצים לעבוד בעולם הערבי, גם עורכי דין, כל מיני דברים כאלה. אז פתגם מעניין, שאומר, מחדה ביעול ען זטו עיקר. כלומר, אף אחד לא אומר על השמן שלו שהוא אחור. עכשיו, לכאורה, מה זה? מה זה מחד הביעול ען זטו עיקר? זה נראה מוזר. אבל כשאתה מבין את זה, את העומק של הפתגם הזה, אתה פתאום מבין למה בעצם הם אף פעם לא יגידו על עצמם שהם הפסידו במלחמה. כי הם לא יגידו על השמן שלהם שהוא אחור. הם לא ירדו על עצמם. אתה מבין? הם לא יפשפשו במעשיהם. הם לא ייקחו אחריות על מה שהם עשו, אוקיי? כלומר, זה בא לידי ביטוי בהמון המון תחומים של החיים, בתרבות הערבית, אבל יש בזה גם עניין של, אתה יודע מה, אספר לך גם משהו שקשור אולי קצת לפתגם הזה, אבל יש עניין של, ברוב הנימוס הערבי, שהוא לפעמים גם הם בעצמם אומרים שהוא נימוס שהוא לא תמיד בא ממקום של אהבה, אבל הרבה פעמים הם יגידו, נגיד היינו באיזו הרצאה של מישהו, וזה היה סופר משעמם, אוקיי? אז הם בסוף ההרצאה יגידו, וואו, כל הכבוד, תודה רבה על ההרצאה המדהימה. ואז אני אומרת, חברה שלי ערבייה, למה את אומרת? את בעצמך השתעממת ונרדמת בהרצאה. אז היא אומרת לי, לא, אבל מתוך נימוס חייבים להגיד, כלומר, יש משהו שחייבים להגיד משהו טוב. כלומר, זה נימוס כזה, כן? אתה לא יכול להגיד. אז הפתגם הזה משמש אותי להרבה דברים. אני אומרת להם, תראו, גם כשאתם באים, נגיד, לעשות עסקים עם ערבי, ונגיד נפל לכם העט על הרצפה, או לא יודעת, קרא לכם איזה פשלה, ואתה אומר, איזה מטומטם אני, כן? לא, אל תגיד ליד ערבי איזה מטומטם אני, כן? אל תגיד על עצמך, מה חד הביעול ען זטו העיקר, אל תגיד על עצמך שהשמן שלך אחור. כי בתרבות הערבית, אם אתה יורד על עצמך, זה לא טוב. פה אפשר, אנחנו יש לנו את החוש הומור הזה לצחוק על עצמנו, בקטע הזה, לא, פחות. באמירויות למשל, לא, ממש לא לעשות את זה. אז זה דברים קטנים, שהפתגם הזה הוא
הוא בא לידי ביטוי בהמון צדדים של החיים, בהמון קטעים אפילו לפעמים של חשיבה ביקורתית, שאנחנו מצפים מאנשים שיגידו, סיפרה לי מורה, שוב, אולי זה יהיה קצת אכזרי להגיד את זה, אבל כן, סיפרה לי אחת המורות שהם עשו איזשהו פרויקט משותף ליהודים וערבים, ונתנו להם איזשהו טקסט, לא יודעת מה לנתח, ואחר כך הם היו צריכים לכתוב משוב עצמי. כלומר, איפה אני הייתי בסדר, איפה לא הייתי בסדר. היא אמרה שפשוט התלמידים הערבים לא היו מוכנים לכתוב איפה לא הייתי בסדר. וזה, בדיוק כשדיברנו על זה, אז אמרתי לה, מה זאת אומרת? זה היה דף עבודה. אז היא אמרה, כן, אבל מאוד התקשו בקטע של לכתוב איפה לא הייתי בסדר. אז יש פה עניין של, שוב, אני אעשה פה הכללה חלילה, ברור שיש, זה לא מכליל את כל התרבות, אבל בהחלט שיש מקומות שלא כדאי, ואפשר גם להבין מזה, לפעמים התנהגויות מסוימות שיש אצל השכנים שלנו. אז כשיודעים את זה, זה טוב לדעת. טוב לדעת, שוב, לא כולם כאלה חלילה, אבל בהחלט זה משהו שהוא די נמצא בתרבות הערבית. אז בואו מפתגמים נעבור לבנות, ואולי פתגם על בנות, ואז משם המעבר יהיה חלק. פתגם על בנות, וואו. תראה, יש לנו פרק שלם בבינט חלל על פתגמים על נשים, ולצערי הרב, פתגמים על נשים, הם תמיד שליליים, מרושעים, אכזריים, ולא מפרגנים לאישה. עכשיו, למה? גם הסברנו את זה בפודקאסט. טוב, האישה לא בן אדם, אז אפשר לא לפרגן. הסברנו את זה בפודקאסט מכיוון רגע, מה שאמרתי לא הייתה הטרלה. לא, אישה היא לא סוג של בן אדם. היא לא סוג של בן אדם, היא יותר סוג של רכוש מהסוג של בן אדם. תלוי, כן. היא יותר כאילו, נכון, אני צודק, המילה כבוד ומילה אישה דומות? לא, יש חברות שבהן באמת האישה היא כאן, היא ממש יצור, היא לא אישה, אוקיי? כמו אית באנגלית. כן, כאילו יצור, היא לא אישה. ותן לך פתגם. חלל זה שם של אישה? חלל זה כשר. חלל זה כשר. אז בינט חלל זה גם קדוש, נכון? חלל זה לא קדוש, מובדל. לא, חרם זה קדוש. לא, חלל זה כשר. יש אחת המילים האלה של אולי חרם. חרם זה האזור של אנשים באוהל? נכון, חרם, יש חורמה קוראים לאישה נשואה, כי בעצם אסור לגעת בה. חרם, כל הסיפור הזה, זה אסור, זה גם אזור, אל-חרם שריף זה האזור של הר הבית, כי הוא אזור קדוש. אז כל השורש הזה של חטא רשמם, כן, זה קדוש, אסור, ואישה זה מילים נרדפות? נכון, כן, כן. אוקיי, אז באת להגיד... באתי לספר לך אחד מהפתגמים בהרצאה שלי על מעמד האישה, שהוא פתגם מאוד מאוד לא נחמד, אבל הוא אומר, למשל, אל-וולד בחיר. האמא של הילד הבכור? לא, אל-וולד בחיר, זה האמא של הבן, היא בטוב. כלומר, אם היא ילדה בנים, אז זה טוב. ואל-בנט ביואל. והאמא של הבת, היא ביואל. מה זה כשאומרים יאוולי? יאוולי זה אוי ואבוי לי, נכון? ברע, בצער. בדיוק. אז כלומר, אם היא יולדת בנים, אז זה סבבה. אבל אם היא יולדת בנות, אז וואו, יאוולי, יאוולי, יאוולי. אוקיי, זה סתם פתגם שמראה בחברות מסורתיות ושמרניות, שלא כל כך טוב ללדת בנות, ולא רוצים בנות, כי אבול בנת זה לא תמיד נחמד, לא מביא כבוד לגבר. יש עוד המון פתגמים על בנות, מאוד, אמרתי, מאוד מאוד לא נחמדים, אבל כן. יש גם, אתה יודע, אתה רוצה עוד? כן, אני רוצה, לא, כי תראי, זה חלק בפרק שאנחנו רוצים להבין בכלל את מעמד האישה, זאת אומרת, אני תמיד אומר לאשתי, שנגיד, כשיש איזשהו בעל מקצוע ערבי וזה, אין להם בכלל מה לדבר איתו, כי הוא מסתכל מעל הראש, זה כזה, עם אישה. אישה לא אמורה לדרוש ממנו דברים, לא אמורה לבקש בקשות. לכן אני לא הולכת למוסך, אתה יודע. לא, אבל לא, אני בא ואומר משהו הרבה יותר עקרוני. לגבר הוא עוד יכול להסתכל בעיניים, במובן הזה, לא במובן של שמירת העיניים, אין להם עניין של שמירת העיניים מול נשים, זה לא מעניין אותם. אפילו המוסלמים הכי אדוקים, אין להם שמירת עיניים. אלא, הוא לא מסתכל עליה, הוא מסתכל דרכה. הוא לא מתייחס אליה כישות. כישות שיכולה לדרוש דברים. אז אני אומר, אין לך מה לדבר איתו, נגיד לך יש מחלוקת, כן עשית, לא עשית, זה. אותי הוא לפחות יערבב, אותה הוא כאילו יגיד לך, כן, כן גברתי, כן גברתי, כן, לא, הוא בכלל מקשיב. עכשיו, יכולה לשאול, מה אמרתי עכשיו? תגיד לה, וואלה, את אמרת, גברתי, וואלה, אני מכבד אותך, וזה, עכשיו, הוא לא מכבד אותה, הוא לא כלום. מבחינתו זה חוסר כבוד ששלחו עליו אישה לדבר איתו על האוטו, או על משהו. כן, כן, יש כאלה שמזלזלים באישה בצורה, הם אומרים, מה, אז מה הבעיה? אם היא תתנהג לא יפה, אם היא תהיה צייתנית, אז אני מתחתן עליה, כמו שאומרים, תזרוג' עליה, מתחתן עם עוד אישה ועוד אישה, מותר לו להתחתן עם 4 נשים. ודאי אישה של מישהו אחר. אישה מורדת. זה לא מעניין אותו.
אם היא כבר משומשת, אתה מתכוון? לא, אני אומר, נגיד, אשתי ניגשת למישהו, נגיד מוסכניק, ובאה ואומרת לו, 1, 2, 3, אבל רגע, אמרת שהחלפת את הבלמים, ואני רואה זה. אין למה לדבר איתו. כן, פחות, נכון, פחות. אז שוב, אנחנו לא להכללה, אבל פתגם אחד שככה יושב לי על הלשון, שהוא דווקא מההרצאה שלי על אנשים במרוקו, זה עקרבתן על חטא, וואלה בנתן בלבית. כלומר, שני עקרבים בבית, כן, עקרבן בלבית, ולא שתי בנות בבית. כלומר, עדיף שיהיו שני עקרבים על הקיר, מאשר שיהיו שתי בנות בבית. כלומר, כמה נורא בנות. ובקיצור, הרבה דברים לא נחמדים על נשים, אבל שוב, זה מהווה, הפתגמים בעצם פה, תמיר, הם מבטאים את תרבות השבט, שבה היא שבט בסופו של דבר, הגברים הם היו הלוחמים, הם היו איך אומרים, מביאים את כל הטרף, את הפרנסה, והאישה הייתה מביאה ילדים, אז היא הייתה פחות חשובה. היום לאישה יש מעמד יותר טוב, אין ספק, שהוא תלוי באיזה מדינה, למשל באמירויות, מנסים מאוד מאוד לקדם את מעמד האישה, יש מה שנקרא ממש תמקין אל מראה, שזה העצמת האישה, בסעודיה מנסים, שוב, ארוכה הדרך של אנשים בעולם הערבי, אבל זה נושא מרתק, אני חושבת, לראות איך האנשים בעולם הערבי מתחילות לדרוש את זכויותיהן, רואות נשים במקומות אחרים שמקבלות זכויות, ורוצות גם הן את הנתח שלהן. היה לי עכשיו ויכוח שהייתי במרוקו, אז נסעתי במונית עם נהג מרוקאי, וזה מצחיק, אתה יודע, דיברנו שעתיים לכל כיוון זה היה, דיברנו שעתיים לכל כיוון. זאת אותה ערבית? זהו, זה לא אותה ערבית. זהו, ואנשים אמרו לי, עידית, איך דיברתי איתו במרוקאי? לא, אז אספר לך, אז לא משנה איך דיברתי איתו בערבית שרובה ספרותית, אז איכשהו הסתדרנו, והצלחנו לדבר שעתיים רצופות, אז כנראה שהצלחנו, ודיברתי איתו יש איזה סעיף עכשיו בחוק המרוקאי, שמנסים לשנות בחוק המעמד האישי, שאישה תוכל בעצם לדאוג, לגרש את ההורים של בעלה מהבית, בעצם לקבל חזקה על הבית למרות שהם מתגרשים, כל מיני דברים כאלה שלא לטובת הגבר, אוקיי? אז דיברתי איתו על הסעיף הזה, כי רציתי לדעת בשביל ההרצאה שלי, ככה, מה חושבים ברחוב המרוקאי, אמרתי, כל דבר שאני ככה לומדת מהעולם הערבי, אני מביאה להרצאה שלי. התחלתי איתו, וואי, הוא התחיל להתעצבן. הוא אמר, מה? וזה מצחיק, הישראלים שישבו מאחוריי, אמרו לי, עידית, מה הוא צועק? הוא התחיל לצרוח באוטו, זה טיפשי, אם הפרלמנט יאשר את זה, אני אהיה בעל דפוק, אני לא רוצה בכלל להתחתן, אני זה, כלומר, אז... והוא בן 55, מה? לא, מבוגר, לא, אבל... ברור, לא דיברנו על זה בראש. לא, אבל אני אומרת שיש פה עניין שהגברים לא מוכנים לאבד את השליטה שלהם על אנשים, כלומר, יש להם פה עניין שאם הם יכולים לגרש, הם רק יכולים לגרש אותה, ולא היא יכולה להיגרש, כלומר, היא יכולה להתגרש בתנאים מסוימים, אבל היא צריכה לוותר על הרכוש שלה. כלומר, יש פה עניינים לא פשוטים. במעמד האישה, שעכשיו זה הגיע לפתחו של הפרלמנט המרוקאי שצריך לדון בזה, והגברים המרוקאים בהיסטריה, כלומר, פתאום רוצים לקחת להם פה את השליטה, ומה זה? שהיא תגרש את אמא שלו מהבית, והבית יהיה שלה, ומה זה? רגע, בוא נגיד איזה רוב תרבותי שקודם לדבר הזה בפרלמנט. בעצם אצלנו, נגיד, לילדים שלי, אז יש להם דודים מאבא, שזה האחים שלי, ויש להם דודים מאמא. ואין שום הבדל בין שני הדברים. זאת אומרת, מבחינת הילדים שלי זה לא כל כך מעניין אותם אם זה אח מאבא, אח מאמא זה. אצל הערבים, שנייה, רגע, אבל הצופים עוד לא יודעים. את כאילו כבר עושה זה. האחים של האבא זה משפחה. האחים של האמא זה כאילו קרובי משפחה רחוקים כאלה, אנשים ברגע שאישה התחתנה, היא באמת כבר לא חלק מהמשפחה שלה. כמעט. הולכת לגור עם המשפחה. נכון, ברמדאן יש ביקור אחד, נכון? איזה חג זה? יש איזה חג, לא, אבל יש איזה חג. בעיד אל פיטר. אוקיי, בעיד אל פיטר הולכים להתארח. כן, לא, אבל קצת הגזמת, זה לא? ליל הסדר פה, ליל הסדר פה. קצת הגזמת, לקחת את זה לקצה. זה לא ככה. יש עם, שזה דוד מצד האבא, יש חל, שזה דוד מצד האמא. אז נכון שעם זה דוד יותר... יעמי. נכון, יעמי, זה דוד יותר נחשב מאשר החל, לא אגיד שהחל לא נחשב בכלל, הוא גם נחשב, אבל הוא פחות. שוב, כשמדברים בפודקאסט שדיברנו על נישואי קרובים, אז באמת דיברנו על הקטע למה להתחתן עם הבת דוד, עם בנט אל-עם, כן? וגם הבעל קורא לאשתו, כן? בינתיים היא קוראת לו אבן עמי, למרות שהוא לא תמיד הבן דוד שלה, אבל כבר זה נשאר, כאילו מרוב שהיה, שנתחתנים עם הבן דוד, אז היא קוראת לבעלה אבן עמי. אם תסתכל בסדרות ערביות, היא קוראת לבעלה, במקום בשם שלה, קוראת לו אבן עמי, כן? בן דוד שלי.
גם אם הוא לא הבן דוד שלה. אז יש פה דברים שנשארו עוד מעבר, ועדיין קיימים גם היום בתרבות הערבית, כן? לא, אני בא ואומר שבעצם האישה היא כל כך לא באותו שווה מעמד של בן אדם, שגם מבחינת המשפחה היא נטע זר של המשפחה שאליה היא נולדה. כי ידוע שהיא תעבור למשפחה אחרת על ידי נישואין, אבל הבן הוא באמת בן של משפחתו, ואם הוא יתחתן, לא משנה, הוא גם לא עוברים למקום של היישוב של ה... היא עוברת לגור עם... היא עוברת לגור בעיר שלו, ולא הם הולכים... סתם תחשבו על זה, בתרבות הישראלית, נגיד... אבל זה רק במשפחות המסורתיות, היום כבר הערבים הצעירים כבר שמים פס על הסיפור הזה, כאילו הם לא... אין רובד תרבותי שנשאר? יש דברים, כן, יש דברים תרבותיים שהם לא יעזו לעשות, אבל בהחלט יש שינויים גם אצלם, כמו, הם לא ישנו את התרבות, את הטקסים אולי וזה, אבל נגיד הקטע של, נגיד לגור ביחד לכאורה אסור, אבל עדיין יש, אתה מוצא ערבים שכן גרים ביחד לפני הנישואים, אמנם לא בפרהסיה ובכולולולו להגיד לכולם, אבל כן, זה קורה, מה שלא היה קורה פעם, כן? נשים שמרשות לעצמם גם לפתח קריירה, כל מיני דברים שלא היו נהוגים פעם, בכל זאת הם מושפעים, גרים פה במדינת ישראל, וקוראים להם שינויים. כן, אנחנו דיברנו בשיחה הזאת באופן כללי, לא רק ערבים ישראלים וזה. לא, בהחלט, יש המסורת חזקה מאוד, במיוחד באזורים הכפריים. אני תמיד, כשאני בהרצאה שלי על מרוקו, שאני תמיד מדברת על ההבדל בין הנשים שגרות בעיר, בקזבלנקה או במקומות אחרים, לבין נשים שגרות באזורים ההרריים. הזכויות שלהם שונות לחלוטין, כלומר, שם הם הרבה יותר, יש להם פחות זכויות לאישה ההררית, נגיד. כל העניינים של הזכויות והמעמד האישי פחות הגיעו לשם, יש שם יותר את העורף, עורף זה המנהג של השבט, המנהג של המקום, שהוא פועל, לכן גם מחתנים ילדות בגיל צעיר, למרות שלפי חוק המדינה מותר בגיל 18, אבל זה לא מעניין אותם, יש עורף, עורף זה המנהג של המקום, מנהג של המקום, לחתן את הבת בגיל צעיר, אז מחתנו אותה, וזה לא משנה מה חוק המדינה אומר, כי המדינה זה רק המלצה. כן, ורזזת, נכון, יש בריארטלה. ורזזת, הייתי שם, זה עיר הסרטים, מה זה? בכלל, מרוקו מקום מאוד נחמד, גם די בטוח לנשים, נכון? מרוקו מקום מקסים, מקום מעניין, מקום שונה. אקלים נחמד דווקא גם, יש את הריארטלס מאוד נעים שם, גם בקיץ. בטח. יש המון תיירות, יש ז'ם אל-פנה, נכון? ז'ם אל-פנה זה במרקש, כן. הייתי בכל המקומות פשוט. יפה. לא, תראה, מה שאני אוהבת במרוקו, באמת, הייתי שם, הסתובבתי שם בשווקים, קודם כל פחדתי שיזהו אותי קצת, כי בכל זאת מכירים אותי קצת מהטיקטוק וזה, אז פחדתי קצת, אבל מסתבר שהחשש שלי היה לשווא, והסתובבתי שם בשווקים, ואנשים פשוט, הם אפילו לא מסתכלים עליך. כאילו, הם... לא יודעת לקרוא לזה סובלנות מרוקאית, אבל הם כאילו, אתה לא מעניין אותם. הם לא נועצים בך מבטים. אף אחד לא נועץ במבטים. באמת, כלומר, ממש לא... היה לי רק מקרה אחד שנכנסתי לאיזה גלריה בטנג'יר זה היה, ושלוש בנות זיהו אותי מהטיקטוק. אז הם הצביעו עליי, ואז המארח המרוקאי שלי אמר לי, דיט, בואי, הוציא אותי החוצה, שלא יהיה פה בלגנים עכשיו. אבל באופן כללי לא זיהו אותי, וגם לא עשו לי בעיות, והיה מאוד... לא הרגשתי מאוימת לשנייה, באמת. הרגשתי בטוח, וכן, יש משהו במרוקו, שוב, לא יודעת אם להגדיר את זה כסובלנות דתית, אבל משהו מאוד נעים כזה, אנשים לא מתעניינים בך יותר מדי. תבוא, תקנה, תגיד שלום, ביי. איך זה נקרא הספגניות שלהם, שמשים על חוט ברזל כזה? אני לא זוכרת איך קוראים לזה, אני קניתי משהו כזה. זה כאילו יש בכל מקום, ארוחת בוקר המרוקאית הקלאסית, זה מין סופגניות כאלה שטבולות בשמן כמובן, בלי ריבה כמובן, עם דבש. אני לא זוכר איך זה נקרא, אבל בזמן שאת שאלה אחרת, אז אני אבדוק בגוגל, ואז אני אהיה הרבה יותר חכם. אנחנו לא מדברים על עוואמה, נכון? לא, ממש לא. לא, זה דבר מאוד מאוד מוכר, עכשיו כל הצופים שלי אומרים לי, אתה מרוקאי, אני מרוקאי. מה, אתה מרוקאי ולא יודע? את יודעת, בדיוק. בושה, באמת. ממש בושה, תסלחי לי הגברת המכובדת, אנחנו לא זוכרים, אני ממקנס בעיקרון, משפחה ממקנס, כן. דווקא במקנס עוד לא הייתי, אבל נשאר לא פעם. זה המקום הכי חשוב. כן, יש שם... המקנסיים מתנסים על כולם, זה שתדעי? כן, זה כמו המשדים אצל הפרסים, אתה יודע שאצלנו במשפחה, האבא שלי, זכרונו לברכה, הוא ממשפחה משדית, מהנושא משד. אמא שלה הגיעה מיזד. עכשיו, זה, לא זוכרת מי אמר לי, אבל זה מישהו פרסי, אמר לי שאם אישה מיזד וגבר ממשד מתחתנים, זה פיגוע. כי המשדים מתנסים על כולם. אוקיי, אז גיליתי, זה נקרא ספינג'.
ברור, מה, אבל שם דווקא לא אכלתי ספינג'. לא, אז ארוחת בוקר המרוקאית הקלאסית זה ספינג' ואתה לוקח את זה בכיכר העיר. עכשיו, מי ששומר כשרות וזה, אז בעיקרון זה שמן שמשמש רק לספינג', והאנשים האלה הם לא משתמשים בזה אחר כך לבישול של שניצלים או דברים כאלה. זה דוכנים רק של ספינג', ויש מוכרים גם תה ברחוב, נכון? וואי, תה מרוקאי, קניתי את זה. לא, הם מוכרים את זה ברחוב. יש את האלה הולכים את זה על הגב, וגם הם מוכרים מים ברחוב, מוכרים כאילו, הם מוזגים לך מתוך מין כזה קנקן מים ענק שיש להם על הגב. כן, זה דווקא לא נתקלתי. לא בטיול האחרון. טוב, הייתי שם לפני 20 שנה, אז יכול להיות שדברים השתנו. טוב. אתה בטוח שזה היה המים? כי יש להם את התמר הינדי ואת הדברים, לפחות בעיר העתיקה בירושלים, יש להם את הדבר הענק הזה על הגב, והם מוזגים לך תמר הינדי, משקה תמר הינדי. לא טעמתי, אנחנו שתינו שם רק מים מבקבוקים כשהיינו במרוקו. לא, אז אני אכלתי שם סופגניה אחרת ששמים בשוקולד בפנים, משהו מאוד מאוד טעים. השתכנזו. לא, אבל זה מדהים, זה עולה, זה שני דירהם מרוקאי, כאילו, מה? חצי שקל, כלומר, מה קורה כאן? המחירים זולים, בקיצור. זה כלום. משרד התיירות המרוקאית, משרד השגרירות המרוקאית בתל אביב מודה לנו, יש שגרירות? לא, יש בטח קונסוליה משהו. יכולתי לחיות שם שנים מהמשכורת של חודש אחד, תקשיב. ולעבוד בזום. מדהים, כאילו, כמה, אתה יודע, הסכומים שאתה משלם שם על דברים, הם במיוחד באוכל. שם אור בפז מדהימים, נכון? בפז הייתי, אבל זה היה בטיול הקודם, ב-2017, עכשיו לא הייתי שם. טוב, בוא נעבור לדבר על משהו אחר, על טיסה קצת יותר קצרה, ובזה אנחנו נסיים. טיסה? כן, לאמירויות, אני רוצה. רגע, אני רוצה לדבר הזה לעשות הקדמה. יש לנו קטע שנקרא המשמעות פלוס, זה בעצם קטע למנויים בלבד, שבו אנחנו בעצם, אתם עוזרים לנו לממן את הפודקאסט הזה ולהחזיק אותו באוויר. אז אם אתם רוצים לצפות בקטע הזה, וגם לתמוך בפודקאסט, וגם בשלל לזכות בהרבה ברכות וזה, אפשר לברך אתכם בערבית. מה זה ברכות? ברכות של רבנים או ברכות של מוסלמים? ברכות שלי, אני מברך אתכם, כל מי שעוזר פה תומך בפודקאסט, במפעל האינטלקטואלי הזה, אז אני מברך אותו, תבורכו על מה שאתם עושים. זהו, זאת הדרך שלנו, ככה נתמוך בכלי תקשורת עצמאי. אז הייתי רוצה לשמוע ממך על נימוסים והליכות והתרבות באמירויות, פחות תרבות אבל יותר נימוסים והליכות, זה ככה אחת ההרצאות המפורסמות שלך. היי, אם האזנתם עד לפה, ממש אשמח שתקדישו עוד דקה אחת מזמנכם. תיכנסו לקישור, כאן למטה, ותתמכו בנו באמצעות מנוי לעל המשמעות פלוס ב-60 שקלים לחודש. המנוי יעניק לכם גישה מלאה ליותר מ-200 פרקים בלעדיים של הפודקאסט, שתוכלו להאזין להם באפליקציית הפודקאסטים האהובה עליכם. בנוסף, המנוי יאפשר לכם להצטרף למפגש הזום השבועי של קהילת על המשמעות. כל פעם נפגשים ולומדים יחד נושא אחר, ויש גם זמן לשאלות ולדיון בלעדי למנויים. כמו כן, כל מי שמנוי לעל המשמעות פלוס נהיה שותף בהחזקת הפודקאסט ככלי תקשורת עצמאי ובלתי תלוי, שיקדם את הרעיונות שאנחנו מאמינים בהם. אז יאללה, הקליקו כאן והצטרפו אלינו לעל המשמעות פלוס, מחכה לכם.